ברוך הוא. תשמח במה שהשם נתן לך. תתמודד עם מה שהשם נתן לך. והקדוש ברוך הוא נותן לכל אחד את הכוחות נפש שלו, זה הכלי עבודה, על פי התיקון שהוא צריך לתקן בחיים. מי שיש לו תיקון של כעס, הקדוש ברוך הוא נותן לו מידות כנגד כעס להתמודד. מי שיש לו תיקון של עצבות, הקדוש ברוך הוא נותן לו מידות של כנגד עצבות. כל אחד על פי התיקון שלו, הקדוש ברוך הוא נותן לו את הכלי העבודה שבזה יתמודד. ואדם לא יכול לבוא לא בתלונות, לא בטענות, לא בכלום כלפי הקדוש ברוך הוא, כי הוא בחר את הקו, את הדרך ואת החיים שלו.